אתה יודע, כבודו מכיר אותי, הוא לא יודע אם כן או לא. בטח מכיר אותך. אני שלושה עשורים בערך אני מעריץ אותך. ברוך תהיה. כל הרצאה שהיית הולך, אני הייתי מגיע. היו ימים הייתי מגיע שעה לפני שאתה מגיע, לא היה מקום. כמו היום. לא היה מקום. היום, לצערי הרב, באתי אחרי הזמן והיה מקום פה הרבה. לא, אני לא מבין למה, מה קרה בדיוק לפופולריות של הרב. ברוך השם, הפופולריות ירדה. למה? כי הקדוש ברוך הוא מתקן אותי, דואג שאני לא אתגאה חס ושלום, ושלא אפסיד את כל הזכויות. כבודו לא היה, לא אתגאה אף פעם, גם בגדולה שלך לא התגאה. לא משנה, מה אכפת לך? הייתי בשעה. הקדוש ברוך הוא דואג שאם יהיה לי שמץ של גאווה, לא יישאר לי מזה זכר, ולא אפסיד שום דבר מהזכויות. אמן, וכן למה. להיכנס למחלוקות זה מחליש אנשים שרוצים להתקרב להשם. אתה יודע מה כתוב אצל רבי נחמן? כן. שמי שמזכה את הרבים... אין חטא בעל ידו. לא רק זה, זה המשנה. הוא אומר שמי שמזכה את הרבים, השטן מקטרג עליו, ויוצר לו כל מיני פילוגים כאלה, בשביל להגן עליו, שלא יהיה לו טיפונת של גאווה. ודואגים לו מן השמיים... שלא יפסיד שכרו בגאווה. הבנת? באמת. אני רק מתבקש מכבוד הרב, ואני באמת, באמת, השם שומע אותנו עכשיו. דברי אלוקים חיים יוצאים פה. אני קטונתי מלדבר, אני רוצה להתחזק בחיים, אני לא מתבייש מאף אחד. אין לי עזות, יש לי עזות לקדושה בעזרת השם, כי אני תלאות עברתי בחיים, ואני לא אעזוב את השם בחיים. אין עוד מלבדו, אבל השם אמר, תעשה לך גם רב. אני מתבלבל מכל מה שקורה פה, בחיים האלה. אני שומע את זה מדבר ככה, זה אומר ככה, הוא אומר ככה. אני כבר יודע, ברוך השם, שיש לי את השם מתברך של צדיק, ועשית לך רב, לא רבנים. יש לי רב, ברוך השם. רב צדיק פה, בן טיבות, ברוך השם. אתה מכיר את הרב יורם ברג'ל אולי? שמעתי, כן. שמעת. אם הרב יורם ברג'ל הגיע לאומן, וזכה להגיע לאומן, בזכות הרב שלי, הרב איתן בזל, ברוך השם, שאולי 150 פעם בשנה באומן, ואין לו, לולא רבנו רחת עלינו בדור הזה, ואני מבטיח לך, כבוד הרב אישית, סליחה שאני מדבר ככה, כל יהודי בעם ישראל, כולל אני, וכולל פה אחלה רב שבעולם שיהיה, ואחלה צדיק, חוץ מדיבורים של רבנו, הוא לא היה מתקיים בעולם הזה. כשהבעל שם טוב הוריד תורת החסידות לעולם. לפני הבעל שם טוב, זה היה אם עשית ככה, מגיע חכרת, דינים, תעניות, צומים, מי יכול לעמוד בזה בדור הזה? מישהו יכול לעמוד בזה? אף אחד לא יכול. אתה שייך שאתה מחזיר בתשובה.